ניצן הורוביץ ממרץ הודיע שהוא עומד להעניק ביטוח רפואי ל-28,000 מסתננים. נו, מה רע בזה? יכולו לעשות ניתוחים פלסטיים, ניתוחי טרנסג'נדר וכל זה מאוד מקובל היום. תראה, באופן פשוט, אנחנו לא מתנגדים לכך שמי שעובד במדינת ישראל מפריש הפרשות פנסיוניות, יקבל כאן ביטוח רפואי. רק שצריך לפרון את הדברים בהקשר שלהם. בהקשר של מדינות הגירה ישראלית, הסוגיה הזאת היא קטסטרופלית. מדוע? למה? כיוון ש... מדינת ישראל חפצה בפינוי והוצאה של אותם אנשים ממדינת ישראל, אותם אנשים ששוהים בה כשלא כחוק, וכאשר היא למעשה מעודדת את ההטמעה שלהם ואת הקיבוע שלהם כאן במדינת ישראל, אז היא למעשה פוגעת בחוסנה של מדינת ישראל ובחוסנם של הגבולות שלה. והדבר הזה מבחינתנו הוא קושי מאוד מאוד גדול. מדוע? משיוון שכבר לפני מספר חודשים נחשף שמדינת ישראל בשנים האחרונות השקיעה 250 מיליארד שקל בעידוד ילודה של שוהות בלתי חוקיות בישראל. איך עידוד ילודה? הוא על ידי הענקת מענקי לידה ודמי לידה לשוהים בלתי חוקיים בישראל. הם עושים את הילדים האכפת להם, הם זורקים אותו שם במחסנים האלה, אבל הם לקחו זה 7,000 שקל. דמי לידה ומענקי לידה זה זכויות שניתנות במטרה לעידוד ילודה, כך זה מוגדר בחוק. וממילא אתה למעשה אנחנו מעודדים ילודה של שוהים בלתי חוקיים, ועכשיו אנחנו מבקשים להעניק להם את הסל של ההגנה. מי קיבל את ההחלטות האלה? אנחנו יודעים שבעניין גירוש והעמדה לדין וזה, זה בתי המשפט עצרו. אבל כדי, ובתי הדין לעררים ובית המשפט העליון, מי אחראי להחלטה לתת דמי לידה לשוהות בלתי חוקיות? קודם כל זה תחת הכיפה של משרד הבריאות, ולכן באמת משרד הבריאות מבקש לקדם את הדבר הזה, אבל מי שלמעשה אמון על הניהול של שוהים בלתי חוקיים בישראל, זה משרד הפנים ותחתיו רשות האוכלוסין. וממילא, יש כאן למעשה שתי כיפות ששולטות באותו עניין, ויש כאן מאבק, מכיוון שמצד אחד יש לנו את איילת שקד, שטוענת לכינון מדיניות הגירה חזקה ויציבה וקשיחה ביחס לשוהים בלתי חוקיים במדינת ישראל. ומצד שני, באותה ממשלה, יש לנו את מר הורוביץ, שהוא מקונן... אני יותר מאמין למר הורוביץ. איך אני אגיד לך? לא מאמין להם. הם יתבררו פרש. תראה, בסופו של יום צריך להבין את הדבר, נשאל את הדבר החשוב. אתה במדיע, אתה גר בדרום תל אביב? מי שמנהל את הסוגיה הזאת זה ראש הממשלה. מי שמקבל בסופו של דבר, מי שמקבל בסופו של דבר את ההחלטות במקרו של איך הממשלה מקדמת עניינים מבחינת ממשלתית, זה ראש הממשלה. וממילא האצבע, הסימן שאלה צריך להיות באמת מופנה. בתקופת בלידת פרחים היה אריה דרעי, הוא לא היה. עורך דין יונה שרקי, המרכז למדיניות הגירה הישראלית, אתה לא גר בדרום תל אביב, אבל אתה עוסק בזה, דורון אברהמי, ממחר דרום תל אביב, גר שם. אז מה, תראה מה זה, איזה יופי, הם עכשיו מקבלים ביטוח רפואי, יגיעו לכם לא עוד 10, אבל עוד 30,000. למה לא תשמח, תקבל אותם בשכונה, עם אורז, איך, עם מלח ולחם ומים? למה לא? קודם כל אני אתחיל מזה שאני לא רוצה אותם אצלי. לא רוצה אותם, לא במערכת החינוך, לא בגינות משחקים שלי, לא בדרום תל אביב. לא רוצה אותם בכלל, נקודה. מי שרוצה אותם זה כנראה על הדפנים שבאים מבחוץ וכל הזמן מעניקים להם את הכוח לשעות פה. ואז אני בא וקורא לכולם, אתם רוצים אותם, קחו אותם. אני פעם אחרי פעם אומר את זה. אני לא רוצה אותם פה אצלי, העתיד של הילדים שלי חשוב יותר. מעבר לזה, אני רוצה לשאול את ניצן הורוביץ, מה כל כך דחוף לו בתקופה... שמדינה שמתאוששת מקורונה להשקיע 300 מיליון שקל למסתננים שלא קשורים לפער, אין להם בעצם איזשהו, אין להם אזרחות, הם לא קשורים בכלל למדינה הזאת, הם התגנבו לפה, הם מסתננים, למה להשקיע בהם? מה השינוי הגדול שחל פתאום שהוא כל כך רוצה להשקיע בהם? תשמע, הוא הגיע למלכות, אתה יודע, הם דיברו, מרץ אמרה את הדברים, צריך להגיד באופן ברור, מרץ לפחות מממשת חלק ממטרותיה, הרי זה היו, אלה תפיסות העולם שלה, מי שאמור לעצור את ה... אין לי בעיה שממשו אותם, שממשו, הורוביץ גר בצפון תל אביב, כן, הורוביץ גר בצפון תל אביב, גם שרת בפנים שקד, אני קודם כל יעמוד על שלי,
בסדר, אז שכולם ייקחו אותם אליהם, שיתנו להם שם את התנאים שהם כל כך רוצים, שיקחו אותם לקיבוצים שכל כך הם אוהבים אותם שם, ואז אני ושפי נרד מהמאבק הזה, ונמשיך לחיות את החיים שלנו. למה זה לא קורה? למה הם כל הזמן שומרים על הגבול הזה, כדי שהם לא יעברו לצפון תל אביב ולקיבוצים? אני אגיד לך למה זה לא קורה. כי עם ישראל שתומך בכם הרבה, הוא עצלן, וישמן ישורון ועיבד, ושיש הפגנות שבאים וזועקים את זעקת העם, ואומרים תטפלו בעניין הזה, גם מול בגץ, גם מול מקומות אחרים, האנשים לא באים, והם מפקירים אתכם. אז אני חושב שזה שהממשלת שמאל קמה וכולי, לא, זה ניחא. אבל אנחנו בעלים פה את זעקתכם, ואתה יודע שבאתי גם להפגנות. הנישה הזאת של המסתננים, נכון, כל הכבוד, כל הכבוד לך, זה משהו שראוי להרצה אצלך. לא, עזוב, עזוב אותי. הכוונה היא שכדי לטפל בזה צריך גיוס גדול. אני יודע מה הכוונה, אתה בין אנשי התקשורת היחידים שתומך בנו ללא הפסקה, ואני שוב, אני לא רוצה אותם אצלי בבית. אני מבין את הבעיה, אני מבין את הסוגיה. בוא תקשיב, אף אחד לא מוכן לקבל אותם. כולם שמים איזשהו גבול מסוים ושישארו בדרום תל אביב. אבל כולם גם משלמים עליה, חייבים. אני לא רוצה אותם אצלי בבית. יש 400 מיליון שקל כבר עכשיו של חובות של מסתננים למערכת הבריאות, מתוכם 200 מיליון חובות לאיכילוב, שהוא משלם את המחיר. הוא הבית חולים המרכזי של המסתננים. וצריך לומר, הם נותנים להם טיפולים ללא תשלום, פינוי במד"א ללא תשלום. יש לי סרטונים מדהימים של מכות ואלימות ודקירות, כאילו כל שני וחמישי. יש להם את כל התנאים הטובים בעולם. הלוואי עליי לא לשלם שום דבר במדינה, וכל הזמן רק לרצות לרצות אותך. זה פשוט מדהים, מדהים. אבל אני קורא לאורוויץ, אורוויץ שגר ברחוב הפרדס 10, פה במרכז תל אביב, בוא תיקח אותם לשכונה שלך, תהנה מהם, תראה איזה יופי איתם, תעשה להם איזה ביטוחים שאתה רוצה. יושב אורוויץ, יושב חולדאי, גם חולדאי השקרן, יושב באחד האולפנים, ומה הוא אומר? שבעצם זה שכונה אחת שמלאה במסתננים. האיש שקרן. כן. דורון, אנחנו איתכם. סיים. משפט סיום בבקשה. רגע, שנייה, משפט סיום. חולדאי ואורוויץ עושים המון מניפולציות כדי להראות שהם קיימים. לא רוצה, חולדאי רוצה אותם, שיקח אותם לצפון תל אביב. אורוויץ רוצה אותם, שיקח אותם לרחוב הפרדס. אנחנו לא רוצים אותם בצפון תל אביב. דורון אברהמי, תודה רבה. כן, עורך דין אתרי, איש משפט אחרון. שרקי, למה אני קורא לך אתרי? בגלל יונה אתרי. אתה אתרי. לא, יש לי פה עוד אחד אתרי. אני אור אתרי. אז רק חשוב לציין קודם כל שאין לדבר הזה בסיס חוקי, לא במשפט הישראלי ולא במשפט הבינלאומי. ניסו להצדיק את המתן הזה, את מתן ההטבה הזו, בכך שמדובר בזרים שלא ניתן להרחיקה מישראל, אבל צריך להבין שבהגדרה הזו, מי שמבקש להציג את תוכן, זה דווקא מי שלא רוצה להרחיק אותם במדינת ישראל, וממילא אנחנו מסתובבים. כן, מסתובבים להבדעה.